אספר לכם משהו, שאת הסיפור הזה אני רוצה שתקראו אותו לכל החיים שלכם. אני מבקש לכם את הסיפור הזה, תספרו לכל אחד שאתם מכירים. בשואה הארורה באושוויץ, במחנה השמדה באושוויץ, אושוויץ זה היה מחנה השמדה ארור מאוד. היה שם רב אחד, רבי צבי הירש מייזליש. זה היה השם שלו. קודש קודשים. הוא קבר 7 ילדים שלו. ורצחו לו אותם מול הפנים, כולל את אשתו. רבי צבי הירש מייזליש היה קודש קודשים. אי אפשר לתאר איזה קודש קודשים. הוא יש לו כמה שוטים. שאלות ותשובות, אבל יש לו שוט אחד שהוא מעיד עליו. את השוט הזה כתבתי בדמעות. את השוט הזה כתבתי בצער. וזה נקרא שוט תואבי השם. לכו תקנו את השוט הזה, בואו תקראו איזה שאלות ותשובות. הוא נשאל באיזה תקופה? בתקופת השואה הארורה. והוא מספר בהקדמה שלו סיפור שמוכר בכל העולם. והוא אומר שדווקא בתקופה של השואה שרוצחים יהודים, פה הוא גילה כמה יהודים זה עם אמיתי וחזק, שלא שכחו את היהדות שלהם. והוא מספר, רבי מנו, שהוא עמד במרפסת של המחנה השמדה, וממולו היה ביטן, שהובילו לשם 2,800 ילדים קטנים, להשמיד אותם. והיה איזה נאצי אחד, שהוא שמע אותו מדבר בגרמנית, שהוא אומר, תשים להם סטנד, מי שגבוה וחזק, תביא אותו לעבודת פרך. מי שנמוך, פרקו אותו. אין לנו זמן להתעסק עם ילדים. אומר הרב מייזליש, עמדתי וראיתי את כל זה בעיניים שלי. ראיתי שלוקחים סטנדר של לימוד תורה, מתלמוד תורה הוציאו סטנדר. אה? אתה מכיר את הדבר הזה? שאלו את הילדים. הם אמרו, יו, כן, כן. אה? על הסטנדר הזה אתה למדת! מהסטנדר הזה עכשיו אני למד אותך. אם אתה יותר נמוך מהסטנדר, שמאלה. אבל אם אתה תעבור מתחת לסטנדר ותיתן לו מכה ואת הסימן שאתה גבוה, ימינה. מספר הרב צבי הירש מייזליש שהוא עומד ובוכה במרפסת ורואה יהודים ילדים קטנים עוברים בסטנדר. היה אחד נמוך, עבר מתחת לסטנדר, שלחו אותו שמאלה. היה אחד גבוה, נתן מכה לסטנדר, שלחו אותו ימינה. והיה את הילדים האלה שהבינו לאן שמאלה ולאן ימינה, ושהגיעו לסטנדר הרימו ככה טיפה את העקב כדי להגיע לדפוק את הראש בסטנדר. שראו את זה הנאצים הארורים, ירו להם במקום בראש. תלמדו לא להרים את כפות הרגליים. אומר הרב מייזלי, שאני ראיתי בעיניים שלי 1,400, ספרתי אותם אחד אחד, עמדתי וספרתי אותם. ראיתי 1,400 לוקחים אותם ימינה, והוציאו אותם עם בגדי עבודה לעבוד. ו-1,400 לקחו אותם לחדרים, להוציא אותם להורג, למשרפות באמצע השינה. לא עברו שעתיים, דפקו לי בדלת. ואחד אומר לי, שלום רבנו, אני אומר לו שלום. אומר לי, רבנו, יש לי שאלה לך, אתה חייב לעזור לי, מה? אומר לו, פה מתחת למחנה הזה יש עוד ביטן. אתה יודע מה קורה שם? אמרתי לו, כן, אני יודע. הבן שלי והתחיל לבכות. אמרתי לו, אז מה אתה עושה פה? אומר לו, באתי לשאול אותך שאלה הלכתית. אומר לו, מה השאלה, צדיק? אומר לו, הבן שלי הוא בצד שמאל, הוא נמוך, ילד קטן, הוא מתוק. ויש לי שם איזה אחד מהגיסטאפו, שאמר לי שאם תביא סכום של כסף גדול מאוד, נחליף את הבן שלך עם מישהו אחר מ-1,400 האלה של כולה עבודה. ואני באתי לשאול אותך שאלה, רבנו. כסף יש לי, קשרים יש לי.
האם אני יכול לעשות את ההחלפה הזאת, כן או לא? שמעתם מה יהודים שואלים באמצע שואה? שמעת מה יהודי שואל באמצע שהבן שאתה הולך בלילה לישון והולך, אה? זה הסוף שלו? כל השוט הזה, אה? כל השוט הזה, אהבת השם. הכל נכתב בדמעות, אומר הרב מייזליש. אומר לו, אני אין לי פה איך לכתוב לך, אין לי פה ספרים, אין לי פה דפים, אין לי פה כלום. אני לא יכול לענות לך, אני מצטער. לא, אתה תענה לי, אמר לו, כי אם לא תענה לי, מה אני אעשה? אני אעבור להלכה? אומר לי, אין לי תשובה לתת לך, אני מצטער. אומר לו, אבל זה הבן שלי, יש לי שם ילד קטן, לא עשה כלום. יש לי אפשרות להוציא אותו רבנו, רק זה חייב להיות בתמורה למישהו אחר. מותר לי, אסור לי. אמר לו, תן לי, תן לי, תן לי דקה שתיים, תן לי, אני אענה לך, תן לי דקה שתיים. התחיל לבכות, יצא למרפסת, ביקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי דעת, תן לי דעת, מה אני עונה לו? חזר אליו, אמר לו, רבנו, יש תשובה? אמר לו, יש תשובה, אמר לו, מה? והתחיל לבכות, עשה לו, לא התחיל לבכות. אמר לו, מה, לא, מה, איש, אילך הילד? רבע שעה בחו ביחד. יצא משם האבא הזה. אני לא יודע מה אתם הייתם עושים. האבא הזה הקשיב לרב. השאיר את הבן שלו. כי הלכה לא מתירה. והלך הביתה. זה היה ערב ראש השנה. הרב צבי הירש מייזליש ירד למטה למחסן הזה, בא לשומר היהודי מטעם הנאצים, הגסטאפו. אמר לו, אני מבקש ממך, אני הולך להכין את עצמי לראש השנה, אני רוצה לבוא לתקוע לילדים האלה בשופר פעם אחרונה שישמעו שופר. אתה יכול לתת לי? אמר לו, תשמע, בין שעה כזאת לכזאת אין פה אף אחד מהם. אני אתן לך להיכנס, עוד תזכור. אם יתפסו אותך בפנים, אנחנו מורידים אותך. הרב צבי הירש מייזליש חזר הביתה, בא להיפרד מכל הילדים שלו ואמר להם. אני נכנס לביתן הזה, לא בטוח שאני רוצה. אבל אני חייב להשמיע לילדים עוד נגינה אחת של שופר. הבן שלו אמר לו, אבא, אתה לא הולך. אמר להם, אני הולך. אבא, אתה לא הולך, אבא, אני הולך. אבא, אתה לא הולך, אני הולך. טוב למות למען העם שלי. הוא נכנס. איכשהו נכנס, כולם באו אותו ילדים. רבי, רבי, רבי. כולם בחרו, התקפצו, רצו אליו. רבי, רבי. 1400 ילדים רצים לרבי. מחבקים אותו, נשקים אותו, רבי. אומר להם, הרבי, באתי לתקוע לכם בשופר היום ראש השנה, אתם יודעים. יודעים, רבי. לפני שהוא תוקע בשופר, אחד הילדים מחבק לו את היד ואומר לו, רבי, עם כל הכבוד לשופר, הוא כותב את זה שם בהקדמה, תראו את הסיפור הזה, הוא גם כותב מה הוא דרש עם דמעות. הוא אומר, שעתיים דרשתי להם בוכה, בוכה, דמעות, אני דורש להם ללמוד בעיניים, דורש להם שעתיים את מה שהוא כתב שם. הוא אומר, בא לי ילד, אמר, תדרוש לנו שעתיים, מה יש לנו לקחת לעולם איתנו? מה, מה ניקח איתנו, רבי? אנחנו רוצים עוד סיפור, עוד דרשה, עוד שיעור תורה, רבי. אחר כך תתקע בשופר ותלך. היה ילד קטן, אמר לו, רבי, איזה הלכה קטנה, שנלמד אותה לפני השינה. שעתיים דרש להם הרב מייזליש. אחרי שעתיים של דרשה, הוא תקע בשופר. אותו ילד קטן שביקש את הדרשה ואמר לו, רבי, עכשיו אפשר לך לישון בשקט. עכשיו אפשר להגיד שמה ישראל. עכשיו נקרא שמה ישראל, רבי!
עכשיו אפשר למות. אחרי שיעור תורה כזה, כיף ללכת לישון, רבי. רבי, תודה. 10 דקות נתקע עם הילד הזה והתחיל לשאול פה שאלות. יצא משם עם דמעות. בבוקר הריח ריח של שריפה. מתוך שינה שרפו את הילדים בתוך הגטו. הוא הלך לאבא ביום הרביעי חמישי, בעשרת ימי תשובה. אבא יושב על הרצפה, אב שקול, באבלות על הבן שלו. אומר לו, אני רוצה לספר לכם מה היה לי שם, איפה שהבן שלך היה. הוא סיפר להם את כל הסיפור! הוא אומר לו, תדע לך דבר אחד. סיפרתי להם, דרשתי להם הכל, נתתי להם... אבא שמח. אומר, איזה כיף, הבן שלי גם היה שם בטוח, שמע את זה. אומר לו, כולם היו רבי? אומר לו, כולם היו. רבי, 1400? כן, אז הבן שלי גם היה. אומר לו... אומר לו, לגבי הבן שלך, אני אגיד לך דבר אחד. מי ששאל אותי וביקש מדרשה, זה היה הבן שלך. אם אבא אוהב תורה ולא זז מההלכה, הבן שלו יבקש הלכה לפני שהוא נפטר. זה היה הבן שלך. 1400 ילדים היו. אבל כמו שאבא שלו אוהב תורה ולא זז מההלכה, בא לי ילד קטן, ביקש דרשה וקצת הלכה, זה היה הבן שלך. חקרתי אותו 10 דקות, הוא אמר לי, אבא שלי זה פלוני אלמוני, זה שלך היה. זה אהבה תורה. זה ילדים שמוכנים למות למען התורה. זה הורים שמוכנים למות למען ההלכה. והיום יש הורים מטונפים. שולחים ילדים לבתי ספר חילוניים, ממלכתיים ציונים, לא מתביישים. בושה וחרפה עם ישראל. שולח ילדים ללמוד חינוך מיני בגיל 11. קוראן בגיל 12. תורה בכפירה בגיל קטן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שהמורה הולכת לגן קופים, לגן חיות בשבת. איך אתה שולח ילדים לבית ספר כזה? אתה לא מתבייש, יא יווני מתייוון גאה. אתה לא מתבייש? זה מה שאתה שולח ילדים? לבתי ספר של בנים בנות ביחד? מעשנים סיגריות בשירותים? דברים מינות, כפירות וזימה? זה מה שאתה שולח ילדים? ההורים היו מוכנים למות, לא לזוז מההלכה. שילדים ילכו, אבל לא לזוז מהתורה. ילדים היו מוכנים לשמוע דרשה אחרונה לפני המיטה. זה אהבה תורה. La ligne d'écoute ToraBox, c'est une équipe de thérapeutes et coachs bénévoles à votre disposition chaque jour pour vous écouter et vous aider à surmonter votre difficulté. Problèmes de couple, solitude, dépression, violence, harcèlement. Vous n'êtes plus seul, nous sommes là. La ligne d'écoute ToraBox, un service unique, gratuit, pour vous. Depuis la France au 01 80 20 5000 et en Israël au 02 37 41 515.